בוקר טוב, יום חמישי, קצת באיחור, הרב הירש. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מה בין אנוכי לאני? כבר העמדנו כמה פעמים על ההבדל הדק שבין אנוכי ואני. בייחוד במאמר השם אני, מציין יותר את אישיות המדבר בניגוד לזו שאליה מופנה הדיבור. ואומר, האישיות בעלת הדיבור והפעולה. אני מלשון אנא, ואילו אנוכי מגלה את המדבר כאישיות הקרובה מאוד אל זה שאליה מופנה הדיבור. כלומר, אנוכי יותר מחובר אליו, יקיפה אותה ונושאת אותה ומחזיקה בה. ורק על ידיה זוכה באמת גם האישיות שאליה מופנה הדיבור בהווייתה האישית ובעמידה בטוחה על יסוד איתן. מה נורא עוד גבורתו של מעמד זה? בעיצומו של זעזוע העולם. כלומר, כשהקדוש ברוך הוא עושה בלגן עצום, בהימות מוסדי הארץ, מגלה השם את עצמו כאישיות יחידה, אמיתית, מוחלטת, כאנוכי בתבל כולה. ורק על ידי האנוכי של השם, קיימות כל ישויות אחרות בפועל. ומיד פונה השם אל כל יחיד ויחיד בישראל ואומר לו, אני שלך, אנוכי. כלומר, אנוכי מבטא את החיבור. עכשיו, הרב הירש מתייחס לשאלה המאוד יסודית, האם הדיבר הראשון זוהי מצווה? כי לכאורה, בדבר הזה ישנה מחלוקת גדולה בין רבותינו הראשונים, שבאנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא נאמר שם שום דבר, לא נאמר לעשות פעולה כזאת או לעשות פעולה אחרת, ואכן הרב הירש מתייחס לשאלה הזאת, ואומר, אם אין דיבור זה מתפרש כהגד, אלא כמצוות עשה, הרי אין הוא קובע עובדה שבמציאות, אלא כך הוא אומר, מצווה עליך לקבל אותי כשם, השם, השם כאלוקיך. ובכך מניח הדיבור הזה את הבסיס לכל יחסינו אל השם. והיא המצווה שחזל כינו אותה בשם קבלת עול מלכות שמיים. בפילוסופיה של הדת, שבמשנותיהם הישנות והחדשות, של הוגי הדעות מדובר הרבה על מה שמכנים האמונה במציאות האל, אבל המושג הזה רחוק כזרחוק מזרח ממערב, ממשמעותו של הדיבור הזה לגבי יסודותיה של מחשבת היהדות והוויית היהדות. אנחנו לא, והוויה היהודית, אנחנו לא מדברים על מציאות. האמת היסודית של ההוויה היהודית אינה זו שאני מאמין במציאות השם בכלל, ואף לא זו שאני מאמין שהשם הוא אחד ואחד בלבד. אלא זה שהשם, האחד והיחיד, אלוהי האמת, הוא אלי. הוא ברא ויצר אותי, הציג אותי על מעמדי והעמיד אותי על חובתי. ועדיין הוא יוצרי ומעצבי. נוצרי, כלומר שומר אותי, מדריכי ומנהלי. ולא זאת אמונתי שאני קשור אליו כתוצר מקרי של השתלשלות רבבות סיבות שבעולם הבריאה, שהוא היה לה סיבה ראשונה לפני אלפי דורות. אלא זאת שכל נשימה ונשימה, וכל רגע ורגע של הווייתי, מתת בלתי אמצעיתי של גבורתו וחסדו. ושעליי להקדיש כל רגע ורגע מחיי, בהווה ובעתיד, לעבודתו בלבד. לשון אחר, לא הידיעה על מציאות השם היא העיקר, אלא ההכרה וההודעה שהוא אלי, שזה מדבר אליי, והוא לבדו תומך גורלי, והוא לבדו מכונן את מעשי ידיי, כנגד מצוות השם, אנוכי השם אלוקיך, יש רק מענה אחד, אתה אלוהי. ומהו היסוד העובדתי הנותן טעם ונימוק לאמיתות בסיסיות אלה? הכתוב מצביע ליציאת מצרים כעובדת יסוד, שאותה ראינו במו עינינו, ועובדה זו שתי בחינות לה. אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. בבחינה הראשונה התגלה השם כתומך גורלנו, ובשנייה קנה אותנו לעבדיו, מכאן ואילך כל מעשי ידינו מסורים להנהלתו בלבד. מארץ מצרים הייתה זאת אותה הממלכה ואותה הארץ בה הגיעה אל שיא התפתחותה. חוכמת המדינה וגבורת האדם המשעבדת לעצמה את מלוא השפע של כוחות הטבע והארץ. והארץ ההיא החזיקה אותנו אסורים בכבלים. משם הוציאנו השם.
והוא רוצץ זרועות האדם וכוחות הטבע התנהג כרצונו בהשחיתו אותם. ישב בדין על רשעת האדם והעלאת הטבע. כיתת חרבות הריצים, הקים מאפר דל ודקה והציל את חסרי הישע. נמשיך בזה בעזרת השם מחר.